אני מעצבת תלבושות כבר 8 שנים. אני מעצבת גם את הדלויאדות ברחבי הארץ. וככה גם עכשיו בנתניה, אנחנו למעשה מעצבים כמה חלקים. אחד מהם זה את המזרח הרחוק. אנחנו למעשה מתחילים את העבודה מדצמבר. אנחנו יושבים וחושבים, יש צוות הפקה מאוד גדול בעירייה שחשוב לו מאוד שהדלויאדה תהיה מאוד ססגונית ומטופלת לפרטי פרטים. תופרים את כל התלבושות מאפס. אנחנו מגיעים למדידות ואנחנו בעצם עושים תיקונים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם עד שזה נראה טוב. חשוב להגיד שנתניה הספציפית לוקחת את הדלויאדה מאוד ברצינות. מי שיגיע להדלויאדה יזכה לתהלוכה צבעונית, ססגונית, מושקעת, שבעצם מביאה את התרבויות כל העולם לכדי תמצות מאוד מאוד מדהים, מדהים, מדהים ביופיו, סוחפת את הצופה תוך שנייה.